חדשנות דיגיטלית זו לא משימה של אדם אחד, זאת משימה של ארגון. בשביל להיות באמת חדשן, אתה צריך להכניס תרבות כזאת, אורח חיים כזה. אתה חייב שכל הארגון ידבר חדשנות, ולא רק מישהו שיושב שם בדיגיטל, על מנת שהארגון באמת ישתנה. אנחנו בבנק דיסקונט נוקטים בדרך הזו כבר מספר שנים ובאמת היום אנחנו רואים את התוצאות, אנחנו רואים טרנספורמציה אמיתית גם במערכות שלנו שאנחנו נותנים ללקוחות שלנו על מנת שהם יוכלו לחוות את העידן הדיגיטלי וגם לעובדים שלנו שנותנים את השירות ויכולים להרגיש מה זה להיות בעידן הדיגיטלי. בכנס היום יוענקו אותות הערכה למנכ"לים וסמנכ"לי חדשנות של ארגונים מובילים משישה מגזרים שונים שהצליחו בסופו של דבר, פחות או יותר, להמציא את החברה שלהם מחדש ולייצר פריצת דרך שמבוססת על חדשנות מחוץ לקופסה שבאה לידי ביטוי גם באנגייג'מנט יוצא דופן עם הלקוחות שלהם וגם ביצירת מסעות לקוח שמספקים מינימום של חיכוך עם הארגון ועם הבק אופיס שלו. הכנס הוא שיאו של תהליך שנמשך קצת יותר מחצי שנה שבו יותר מ-27 ארגונים הגישו מועמדות להענקת אות הערכה על יישום יוצא דופן באיכותו של טרנספורמציה דיגיטלית וחדשנות עסקית בראש צוות השופטים ישבו למעשה שבע שופטות שהן סמנכליות, דיגיטל, חדשנות, דאטה ופיתוח עסקי ממגוון משבעה ארגונים שונים בחנו על בסיס קריטריונים מאוד מאוד ברורים בהסתכלות הוליסטית ובסופו של דבר בחרו שישה זוכים ושישה ארגונים שמקבלים נכון להיום אות הערכה על יישום יוצא דופן באיכות שלו של טרנספורמציה דיגיטלית וחדשנות עסקית פורצת דרך.